אני קם בבוקר, אני גר בבואות ירושלים, כל בוקר, יש מולי כפר ערבי, בדקתי, הם לא מבוסניה, הם לא מקוסובו, הם אפילו לא מבחרן, אפילו לא מהאמירויות. הם פשוט פלסטינים שחיים שם מאות בשנים, והם שם. אנחנו יכולים להתעלם מהם, אבל הם שם, והם מתפתחים כל הזמן. צריך להבין את זה היטב. ואם פעם דיברנו על חזון של שתי מדינות לשני עמים, שהישראלים עוד מתווכחים עליו ודנים בו, זה מסוכן, זה לא מסוכן, הפלסטינים המתוחמים כבר הרבה יותר. הם אומרים, נכון, אנחנו לא רוצים מדינה, אנחנו רוצים מדינה. יש לנו כבר, מדינת ישראל. אנחנו נהיה מדינה אחת לשני עמים.